אז מה קורה חברים, אנחנו בעוד סרטון חדש ומטורף. אז היום כל ניצחון שווה שאלה שכנראה הולכת לעניין אתכם עליי והחבר שלי. תגיד שלום. שלום. אוקיי, אז אני אשים דמות יחסית טובה, שאני טוב איתה. שים גם דמות מאוד טובה איתך, בשביל שבאמת ננסה להביא ניצחונות, ובאמת שיהיה כמה שיותר שאלות. אז בואו נתחיל את הסרטון. יאללה. משחק ראשון שלנו. אני יודע שאתם רגילים לשחקנים אחרים, וכאילו זה משתמש חדש, אוקיי? כאילו משתמש אחר, אוקיי? ישן חדש כזה. כן, זה ישן שאתה. לא, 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 לא. נקפוץ ונחסל את כולם ככה, מהר, ממש מהר. אוקיי, אנחנו על 10 ג'יימס, הוא על 4, 12 ג'יימס. אז בוא נעשה שאלה ראשונה. איפה אנחנו גרים? לא, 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 לא. שאלה ראשונה נראה... בני כמה... לא, איך קוראים לנו? אוקיי. איך קוראים לנו? שאלה ראשונה, איך קוראים לנו? תגיד לנו. לי קוראים איתמר, כן. אוקיי, לי קוראים סטיבן. סמך ת' י' ב' נ' סופית. לא, כי יש כאלה שלא יודעים. אוקיי. זה גם שנגיד שם משפחה. כן, סבבה. אבל אל תצחקו בתגובות, לא משנים. אל תכתבו אותם, לא יפה. טוב, יאללה תגיד. לי קוראים איתמר סולר, ועכשיו נתכוננו לשם משפחה שלו. יש לי שם משפחה מצחיק, אוקיי? רמז זה שם של סוג של כלב. אני אתן לכם שנייה לחשוב. אוקיי, 3, 2, 1, קוראים לי סטיבן בוקסר. די, אל תכתבו בתגובות שזה תחתונים, זה לא רק, אוקיי? בבקשה, די, אוקיי? טוב, אז בואו נמשיך את הסרטון. שאלה הבאה תהיה בני כמה אנחנו. יאללה, איתו שים רדיט. אוקיי, אז אנחנו נמשיך את הסרטון שלנו. אוקיי, בואו נמשיך את ג'יימס. בואו נפתח כאן הכל. לייק אם אתה לוקח את זה לפני שהוא בא. שימו לייק, לקחתי לו את זה. לא, לא, אל תשימו לייק. קח עוד אחד. טוב, עכשיו אנחנו לא כמו בקודם שהיינו 6 בטוקו. כן, אולי עכשיו יש סיכוי. כן, עכשיו באמת יש סיכוי שלא ננצח, אבל אנחנו טובים על זה, אני מאמין. סליחה. טוב, לא נצחנו. לא תדעו בני כמה אנחנו. קצת תצערו לפי הכל, רק רמז, אנחנו יותר גדולים מבני 9. כן, בואו. כאילו אני כמעט. סתם, נראה לכם אני באמת... זה הכלי שלי.
שימו עוקב לי. אני לא יכול לשחק עליו. מה בו? אני לא יודע אם מקום שני נחשב. זה קשה. ואתם לא יודעים שום דבר. בעצם בסוף הסרטון אתם רק תדעו שקוראים לנו סטיבן בוקסר ואיתמר סולר. למרות שאנחנו עוד גם כמה ילדים. יולו! וואו! כאילו כן. שיהיו ילדים אחרים? לא. נראה לי אחרי המשחק הזה אנחנו לא מבינים מי. אז אני אעשה דקה פאוס ונראה לי אנחנו נתקדם בו. נכון זה 3-6, זה לא פחות? 3-7? תקפקתי בשחקנים. טיפ ממני, אל תפקפקו. יש לי 6 ג'יימס, אז... תהיה זה טיפ קמפר? כן. נראה לי הולך לי... Back on the grind. Leave me alone. אני יודע, אבל אני חייב להרוג אותו בקום. CEO of Brawl Stars. יש לך 10! תקשיב. טוב, אנחנו עוברים לחסל גם אותו בשביל שיגמרו המשחק מתישהו. וואי, למה הייתה? לא, עדיין יש על אומייגאד, ביי, סליחה. קח את השתיים האלה, בא לי להיות עם 10. קלילוס. אוקיי, עכשיו בני כמה אנחנו? אוקיי, אני בן 11. אוקיי, אני גם בן 11. אז שנינו בני 11. למה רציתי להגיד כמעט? כי ככה אני. אז מתי שתראו את זה, כנראה שכבר אני בן 11. Boring. שים רדי. שאלה הבאה. כן, סבבה. שאלה הבאה. מצאו לנו לבית או משהו. אין סיכוי. טוב, אוקיי, שלום חברים. Get away from me. מטורפים. עכשיו, אוקיי, איתמר תקשיב. אני מחסלת שואלת עצמנת אותי. מה? אתה חייב חסל, טוב לך. מה? תחכה לי! אוקיי, ידעתי שהוא יעשה את זה. לא קיבלנו! יואו, אימא'לה, איזה חזקה היא, תקשיבו. דה! אוקיי. Leave me alone. אוקיי, אז חברים, קיבלנו את הווין.
סליחה שהתקשרו אליי באמצע, תתעלמו. אני אגיד לכם איפה אנחנו גרים. זה לא יהיה במרכז הארץ, זה לא תל אביב, חיפה כזה. זה ליד, זה מרכז צפון כזה באמצע. כן, וואי, לא אמרתי חיפה, חיפה זה צפון. זה לא תל אביב, אנחנו לא גרים בתל אביב. אנחנו גרים. דקה. כנראה אתם לא מכירים את המקום, אבל יש מקום אולי כזה. מכירים, זה כבר התחיל להיות מפורסם. כן, אולי אתם מכירים, אבל זה עיר קטנה יחסית. יאללה, 3, 2, 1, תגיד. אנחנו גרים בחריש. אנחנו גרים בחריש. מי שרוצה לדעת, נראה לי שאלה הבאה תהיה. ואם זה לא גרים, חפשו בגוגל, אתם תמצאו את חריש. יש מקום כזה. נכון. אנחנו לא נמצאנו שם, אנחנו בכלל לא גרים בארץ לא ישראל שקוראים לה חד קרניה, וגרים בעיר שקוראים לה סמלקס. בכלל לא. הייתם תוכלו אותה. YOLO, woo! נראה לי שאלה הבאה, מה אנחנו אוהבים לעשות ומה אנחנו אוהבים לאכול. נכון, כן. טוב, נשבע לכם, בא לי רק להגיד לכם יותר ויותר. אז אם מגיע לסרטון הזה 3 לייקים, אנחנו עושים עוד סרטון כזה עם אותו חבר, כן, עם איתמר. אתם תדעו. ורק אומר, תהנו מזה שחברים שלי כאן, כי יש מצב שבאוגוסט, כאילו, לא באוגוסט, בתחילת החופש הגדול, עוד 4 חודשים יש מצב שאני הולך לעזוב את הבית ספר שם. אני חייב לגור באילת. איזה רגע! בטוח. כמעט בטוח. כן, תקשיב, נראה לי אני אגיד. עכשיו תקשיב, אוקיי? גם אתם יכולים להקשיב, כן, סיפור חיים. מצד אחד לא בא לי לעבור, אוקיי? מצד שני, אני הולך לקבל כלב, אני הולך להיות כל החופש הגדול בבריכה כל יום. גם אני אהיה גדול. אני יודע, אבל... והבית ספר שלי הולך להיות ביודבטה. Get away from me! מה? בקיצר, חצי שם. אז בקיצר, אני הולך לעבור ליודבטה. לגור באילת. בבית ספר ביודבטה. אז אני הולך לגור באילת. בבית ספר ביודבטה. This is so lame! אני אעשה את הספר שלי. טוב. לא להפריע. לא להפריע. אז אני הולך לעבור לאילת לפה. ואז אני כבר לא יכולה להמשיך להיות איתם, אני הולך להיות בקיבוץ ביודבטה. אבל גם יש דברים טובים שאני, אם אני הולך לעבור. אני הולך לקבל YOLO, woo! You can't make me! טוב, אבל ניצחנו, אז יש ווין, יש שאלה. מה שאלתי? עכשיו, מה אנחנו אוהבים לאכול, מה אנחנו אוהבים לעשות? לא, מה אנחנו אוהבים לעשות. אוקיי, מה התחביבים שלנו? אוקיי. אפשר גם להגיד כמה. שהכי אנחנו אוהבים, זה כדורגל! כן, היום יש לנו חוק כדורגל. כן, יש לנו חוג כדורגל עוד בערך 50 דקות, 40 דקות. זה ב5. כן, חוג ב5, אנחנו מציינים עכשיו ב4:15. אז איתמר שים רדי, ובואו נמשיך. טוב, אז חזרנו אליכם למשחק שלנו. או חמישי או שישי. תספרו, תכתבו בתגובות. Get away from me! ובבקשה, אני מבקש, אוקיי? אנשים עם תגובות רעות, פשוט עכשיו, תחליפו את הסרטון. תעברו, אוקיי? ביי. יש, תקבלו. אז כתבו לי תגובה לזה. תרשמו בחיים שלכם. אם אתם רושמים את זה, אתם יודעים. בבקשה, לא לכתוב תגובות להפות, לא לקלל. תהיו אנשים טובים. העולם יצא. קרמה. במילה אחת. אוקיי. YOLO, woo! טוב, אנחנו נעשה עוד 2 משחקים.
ודי. נכון, הכי מעצבן, אתה מסיים לימודים, אוקיי? אתה הכי שמח בעולם. זהו, סיימת לימודים, אבל מחר תמשיך. ופתאום המורה מחליטה, בוא נהרוס לילדים את החיים, וב4:30 ונגיד להם ב6:15 יהיה זום. אוקיי? ואז היא אומרת, איך נהרוס לילדים האלה יותר את החיים? יש לי רעיון. נקדים את השיעור ל4:30, כי בטח אין אף אחד שעושה דברים בשעות האלה ב4 בצהריים. 4:30 זה ממש... אז היא הקדימה לנו את זה ב4:30. בואי, לא להיכנס לדיון. אני אכנס ואגיד להם, יש לי חוג להתראות. באמת שלא, אני יכולה להגיד לה. כן. באמת, אני אכנס וזה טוב. מעניין עם ילדים, כי יש לנו הרבה ילדים בכיתה. הם בחוג. מעניין אם הם ילכו. זה ככה, יש ילד בגלל. הוא היה בחור הרבה זמן. פתאום אני הצטרפתי. הביא את כל הכיתה. איתו. חצי העם הגיע. גם טוב. לא, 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 לא. אני אצטרף כל בחור. אוקיי, באכל ההוא דבר. אוקיי, מה חלה הוא? תתחיל אתה אחר כך אני. עליי? כן. או נקניקיות כאלה, נראה לי. נקניקיות אבל באמת טעימות. או נראה לי אולי... המבורגר או פיצה, לא יודע. דברים גנריים. מה זה גנריים? שכאילו הרבה אנשים. אוקיי, שניצל וצ'יפס, מי לא אוהב? ודבר שני, כל סוג של בשר בעולם. לא צוחק, כל סוג של בשר אני אוהב, אוקיי? יש לי רעיון, אם אנחנו עכשיו הולכים להביא עוד ויקטורי, Back on the grind. הדבר הבא זה הולך להיות מה המוצא שלנו. אוקיי, מה המוצא שלנו? אני אתן איזה 2 משחקים. משחק ראשון לא עובד, משחק שני לא עובד, אני אסיים את הסרטון ואתם לא דיברו שאמרתי. על המוצא שלנו בחיים עד שיהיה סרטון שאלות ותשובות, עד שסטיבן עוד הפעם. ישיג 3 חברה לייקים תעשו. חדשה ואני אעשה אתגר מול חברה שתהיה לו. כן, אנחנו הולכים גם לעשות סרטון מי מכיר אותי הכי הרבה, חבר טוב שלי או חברה שלי. ואם תכתבו, אתה בן 11, למה יש לך חברה? תסתמו את הפה. You can't make את התגובות שלכם תשאירו לעצמכם. סתם, אם זה תגובות טובות, אז תכתבו. ואם אתם רוצים, אם אנחנו נגיע ל3 לייקים, אז כפי שאמרתי, נעשה את זה. ואם אתם רוצים, אפילו אתם יכולים לכתוב לנו שאלות שיהיה בסרטון בעניין. אז אני אגיד לייק אחד. אבל אני לא נותן לעצמי לייק לסרטון. אני מרגיש כזה, אני לא מקבל מספיק לייקים, אני לא חייב לעצמי תגובות, זה, אני מרגיש כזה לא טוב לי, ואני עושה את זה. יואו, איזה מטורף. עכשיו בגלל שאתה לא חיכית עליה, אני גם לא חיכית. טוב, גם יש לך את 10 שניות. Don't touch the scar. יאללה, לא. לא סיפור. שיט, חברים. טוב, אני דקה אחזור אליכם. חזרנו אליכם. טוב. יפה. אוקיי, אז חזרנו אליכם. אנחנו במשחק מפסידים, כל כך מפסידים. אם אנחנו במשחק הזה לא מנצחים, אתם לא תדעו את המצב שלנו. כל עוד אם תגיעו ל3 לייקים. אלא אם תגיעו ל3 לייקים, אז תהיה השאלה הראשונה בסרטון הבא. אולי, לא יודע, אולי לא. סבבה. תרשמו לי בתגובות מאיזה מוצא אתם. כן. This is so lame. אם אתם רוצים, זה לא חד. כן. אין לך רק אומר לפי הדבר נכון שאמרתי שאני יכול לדעת את כל סוגי הבשר. לפי זה אתם יכולים קצת לדעת את המוצא שלי. בוא נגיד ככה. המוצא, אבל אם כבר בשר לא, הם כן אוכלים שאמרתי. לא, אני יודע, אבל זה לא מי...
לא משם, כן. לא, סליחה. לא רוצה. טוב, אני מצד חייב לחסים תור רק. טוב, אני לא סיפר. אני צריך לך משם. וואי, מיליון הייתי אני צריך. תזכור מה שאתה צריך להגיד. אם זה מספיק חשוב, אתה תזכור. אני מאמין בך. איך הבוס שלנו הייתה אומרת? אני מאמינה בך שאתה יכול לזכור את הדבר החשוב שאתה צריך להגיד לי. כן, אומייגד, איתמה, אני 10 פאוורים. איזה סיגי אני! תקשיב, אני שמעתי משהו אחר, לא שמעתי המורה שלה, שמעתי משהו אחר. טוב חברים, עכשיו כפי שראיתם, אני עכשיו רציתי לעצמי אתגר המטורף שלי. כפי שראיתם עכשיו לא הייתי חיים כמעט, וחיסלתי איזה מיליון איש. ולפני ששמעתם וגם עשיתי את זה אותו דבר רק 6 אנשים במאית שנייה. קבצתי על זה רק 3. ואז זה טוב. אין לי גם את הגאדג'ט שעושה לי אולטי. כן, ממש יש לי לעבוד. טוב, אתם לא תדעו בחיים איזה מוצא אנחנו. כן! אבל לא יש בשר, אז תזכרו את זה ואתם יודעים לדעת כנראה באיזה מוצא הוא. אז אתם בחיים לא תדעו באיזה מוצא. כן, מי שנפתע. ואתם עכשיו גם לא ראיתם אותי, אז כן. יאללה ביי.